למי אתה בעצם קונה את ה... אני קונה את המשלוח מנות לבת שלי. מה חשוב לך שיהיה בו? זהו, אני פשוט מתלבט בין משלוח מנות מוכן, כלכלית פשוט. כן, אותה. אוקיי. כלכלית, כל דבר כלכלית. חשוב כלכלי, בין מפוזר ומכינים אותו בבית, אם זה משתלם, לבין מוכן. אבל אני רואה כאן בסופרסל שבאמת יש כאן מבצעים טובים ויש כאן מנה די יפה וגם במחיר ממש מוזל. אז אני כנראה אלך על זה. זהו.